נושא נוסף שקשור ביוקר המחיה זה העניין של תחבורה ציבורית. הישראלים היום חייבים להחזיק ברכב, כי אחרת הם לא יכולים להגיע ממקום למקום. והם חייבים לגור באזור המרכז, כי פשוט אחרת הם לא יהיו קרובים למוקדי התעסוקה. והשאלה היא, מה אתה מתכוון לעשות בנושא של תחבורה ציבורית? תראי, התחבורה הציבורית בישראל היא בעיה אני חושב שהדבר הראשון שצריך לעשות, והתעסקנו בו לא מעט, זה הנושא של הרכבת התחתית בגוש דן. כי שם הפקק הגדול תרתי משמע. לפטר את ישראל כץ קודם. אני לא מפטר אנשים, אבל אני מהצד המפוטר. זה היה מעניין, כי אז הביאו לנו, באמת משרד התחבורה, הביאו לנו אדם, אמרו לנו, תשמעו, זה האיש הכי מוכשר, הוא צריך לנהל את נטע, ממנו יצא האיש שיעשה את נטע. חתמת עליו. אמרנו, בסדר, אם זה האיש שממליצים עליו הדרגים המקצועיים ושר התחבורה, אנחנו נקבל את זה. קצת הופתענו כשהוא נעצר. ושוב נתקע הכל, ושוב יש שם האשמות בשחיתות. זה שערורייה לאומית שהרבה אנשים ילכו אליה בסוף לכלא, הנושא של נטע. כי בסוף הרכבת התחתית והרכבת הקלה בגוש דן זה המפתח הגדול, הפקק הגדול של המדינה. וזו התחבורה הציבורית הראשונה שאנחנו מחפשים. מעבר לזה צריך לייצר פתרונות ביניים. עכשיו כשעוד פעם דחו לנו את נושא הזה, יש את האוטובוסים כמו שיעל גרמן קידמה בזמנו בהרצליה, את האוטובוסים הדו-מרכביים או ארוכים יותר, וצריך להוזיל את התחבורה הציבורית. שוב, זה עניין של חלוקת משאבים, אבל אני מסכים איתך לגמרי שתחבורה ציבורית במדינה כל כך פקוקה עם תשתיות דרכים כל כך קטנות, זה אכן הפתרון הכי נכון. לא ישבנו במשרד התחבורה, זאת בכל זאת שאלה צריך להפנות לישראל כץ, אבל בתוך משרד האוצר עשינו לא מעט עבודת תשתית, איך להוזיל ולהפוך לנגיש יותר את משרד התחבורה הציבורית. כן, בבקשה.